הבחור הזה שהולך להתחתן איתו, השחר הזה, את מכירה אותו? אנחנו שתינו יודעות שאת לא בדיוק מתחתנת עם סתמים. הוא זה שנכנס עמוק לסמים והכנס אותה לאורח חיים פרוע שממש לא מתאים לה. ואז לפני שנה, האדון שחר הזה החליט לחזור בתשובה, והיא נגררה אחריו. אתה לא כתבת פעם על כתות באמריקן סייקולוג'יס. אתה הולך להשתמש בכל טריק פסיכולוגי מלוכלך שאי פעם עבר במוח החולני שלך. אתה הולך לעצור את החתונה הזאת. אני אסביר לך מה הרעיון. הוא לא הכי לפי התקנון, אבל יש תקדימים. האישה הזו חברה בכת פגנית. מה פגנית? פה בירושלים? מה שקורה שם אולי בעייתי, ויש גם ילד. מי שומר על הילד הזה? את לא עושה את זה. אני לא יכולה לדעת מי זה שחר, זה מבחן בשבילי. במיוחד כשמדובר בילד קטן. אני לא רוצה שתעשי את זה. זאת החובה שלי. אני לא מרגיש נוח עם זה. למה אנחנו מתערבים לככה בחיים הפרטיים? מישהו אמר שהורות זה עניין הגיוני. אם אני הייתי חושבת שזה מסוכן, אני בחיים לא הייתי מציעה דבר כזה. כשנולד ילד, הולדים בעצם שני ילדים. אלה שדמיינת, הילד האמיתי. ובאיזה נקודה צריך לבחור בין השניים. כשהיית קטנה, כולם תמיד אמרו לי כמה שאנחנו דומים. טעו.